חדשות טריות היום על הניסויים בילדי תימן שנחשפים, מוכרח להיות להם דם כבושי, ככה הם אמרו. רופאים סיפרו, כך ביצענו ניסויים בילדי תימן, עדויות מזעזעות שאספה ועדת החקירה מעולם לא פורסמו, מעלות תמונה קשה של ניצול וטיוח. הפרוטוקולים הגיעו לידי ישראל היום ויוצגו היום בכנסת. כן, היום מדברים על 14 ביוני. אם כן, טבלה שעשינו שמלמדת שלא רק זה, שכל הפרשה עצמה הייתה טיוח שלם, ונראה בדיוק מה שהיוטיוב מלמד כשעשינו מאז, מאוד משמעותי כפי שתראו. תשעים ב', אלוהים מתה
השנים הקריטיות שבהם פגעו, והממשל היה ממשל שמאל, שלא סבל, ממשל שמאל, אבל הייתה רוסיה, כמובן, השפעה של רוסיה, של אבא סטלין עם אדמה, וממשל, מופיע בממשל שמאל, הכופר ברור שכפרו בתורה, בקדושה, וזה היה בזמן כביחד, השם אל הצנא, זה היה בזמן שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו, אבל כידוע שכל זמן שראוי לגאולה, השטן מתחזק מאוד כוחות עמלק, ועושים הכל להפריע, וזה מה שהיה, ידוע לפי הגאון לוינה, לפי בעל שם טוב, השנים האלה היו ראויות לגאולה, אם אני אפריע פה משהו שיהיה השם אלו ככה, לא יאומר, אפילו בני יוסף הופיע, ואפרים הופיע, אבל כתוב בספרים בידוע, כשחס ושלום, בקדושה לא תופסים את הכוחות האלה, אז באים כוחות עצומה ומתמים ופוגעים. מי יודע, זה לא מה שקורה בזמן, אלא בזמן שראויה לביאת משיח אלוקיך. ולצערנו יותר ויותר חילולי שבת, יותר ויותר פגיעות בקדושה, המסקסואליזם, ממש דברים חמורים ביותר. והכל מופיע דווקא לפני זמן שרואה בגאולה. אם כן, מכל הדברים האלה שרואים עד כמה התורה מגלה לנו מהשור של הדברים, זה כוחות תומה, שהם הפועלים פה, כוחות המלך, סטן. זה היה כמעט ימניין של סמל, וזה צריך להביא אותנו למצב של תשובה. וזו השנה, השנה שבאמת משום מה יותר ויותר נפתחים פרשיות, פרשיות של שחיתות, פרשיות של חטפת לזמן, הרבה פרשיות יוצאות החוצה. כן, זה הליכוך המוגלב שיוצאת מהפצעים, וזה סך להביא לתשובה, אבל מעניין שדווקא פה מופיע מידי תימא, מופיע הביטוי תשובה. כן, דבר מעניין של חשובה, ומלמד את הנמי וקודם בתורה, כן, דיוגים בתורה קודם סלם, ועבי הקבלה, כמו שכותב אירו, כמובן רבי נבחאי שמי, וזה אבולפיה, הרוקח, כן, זו אחת הדרכים שהתורה מגלה לנו את השורשים, את הסודות, של המאורעות שקורים והכל פה, ובאלה מאוד חשוב להתבונן בזהו, מפאי, לקחו מנה שמפיע פה העלימו, כן, גם העלימו את זה כמובן, העלימו את זהו, את העניין של אותם ילדים, מסכנים במשפחות שבועות, עד עכשיו, מי יודע, על כל זה לא משלמים, גם בעולם הזה, לא לספק אותם, מנהיגים ש... עשו את זה, אז בגיילון ישבו, משווים טוב מאוד כדי נשרפים והם נשארים. כן, ניתן השם באמת שנעשה תשובה למה שצריך, שנצרוב להיות משיח לרבי אמינו.